ידעתם משקות לדניאל? לא! אנחנו מחכים בדרך, כי דניאל צריך עוד רגע להגיע, הוא נוסע מאחורנו עם אופניים. הנה הוא מגיע, אני אסובב את המצלמה, רגע. בואו נראה אם רואים, רואים מאחורי דניאל? הנה הוא מגיע! בנות, רואות אותו? הנה הוא מגיע, הנה הוא מגיע, תעשו לו שלום! הנה הוא בא, שלום! רוני! רואים את דניאל? יאללה, להמשיך. דניאל רוכב על האופניים ואנחנו נוסעים באוטו. טוב, ממשיכים לנסוע.